למשפט הזה אין שום משמעות. כן, יששכר. אני אגיד לכם ככה, למשפט הזה אין שום משמעות. החרדים נמצאים כרגע בנקודת זמן שכמו שאת אומרת, בין 3 ל5 חודשים בחירות, והם עושים כרגע חישוב אסטרטגי. והחישוב האסטרטגי הם אומרים, נאמר ונתניהו מנצח את הבחירות הבאות, אז לאיזה נקודה אנחנו מגיעים? לאותה נקודה שאנחנו נמצאים בה כרגע. מה הרווחנו? כרגע אנחנו מוציאים את עצמנו מהגוש, אנחנו אומרים, אנחנו לא הולכים עם אף אחד. מה הם רוצים? הם רוצים... תגיד לי מה הם רוצים. כסף יששכר, תוריד את האוזניה, תוריד את האוזניה, תוותר עליה, תוותר עליה. כסף קיבלו, יששכר. כסף קיבלו כמה שהם רוצים, הם אחראים על הברזים, גולדקנופ, גפני, מה הם רוצים? היה בתוך המגזר החרדי, האדמו"רים שאמרו, בכלל נתניהו לא אשם באירוע הזה, מי שתוקע את כל העניין של חוק הגיוס, זה היועצת המשפטית הממשלה בבג"ץ. יש חוק שאומר, בגיל 18 כולם הולכים להתגייס. איזה חוק גיוס? הם רוצים להתגייס או לא רוצים להתגייס? הם לא רוצים שכולם יתגייסו. מה זה כולם? אני רוצה להגיד לך משהו. כמה יש במחזור? בוא נעשה סיכום, כמה יש במחזור? ברקו, אל תלמד אותי על גיוס חרדים. אני מתעסק בגיוס חרדים 5 שנים. אני יודע, אתה גם שירת בצבא. וגם במילואים אני מתעסק בגיוס חרדים. כמה רוצים... אין גיוס הכל. אין גיוס הכל. לא ביקשתי הכל. עכשיו, אחרי שירדת מהנקודה הזאת, תקשיב. אחרי שירדת מהנקודה הזאת, השאלה את מי אתה מגייס. בחוק הזה, בחוק הנוכחי, למרות שהוא לא פופולרי, למרות שיש עליו זעם גדול בציבור החרדי, אחד הדברים הכי משמעותיים שהחוק הזה אמור לעשות, זה פעם ראשונה, החרדים מסכימים עקרונית לחוק שיש בסנקציות. אתה חייב להבין, בציבור החרדי, בפרט החסידי, עצם זה שהאדמו"רים עקרונית מסכימים לסנקציות אם לא עומדים ביעדים, זה טירוף מבחינתם. אוקיי, אפשר לשאול אותך שאלה? כן. במחזור, כמה חרדים אמורים להתגייס בכל מחזור? בערך 10,000. 10,000. כמה הם מוכנים שמתוך 10,000 ילכו? הם מדברים על בערך 3,500 בשנה. 3,500 בשנה מתוך 10,000? כן. אוקיי. למה לא לעשות את זה הפוך? וואלה, לכו לצבא. בוא נראה אתכם עם התרמילים, עם האוטובוסים, הולכים לצבא, בלי חוקים, בלי כלום. 3,500, לכו לצבא. ואז כל השיח ירד. אז התהליך הזה... אבל זה שקר. אבל התהליך הזה... זה שקר, הם לא רוצים לשלוח 3,500. הרבנים מעצמם, בחיים לא תשמע אמירה, וגם לא תהיה, לא משנה כמה סנקציות, כמה כסף, לא תשמע את הרב לנדו אומר, לכו לצבא. אז הם לא רוצים. אז הם לא רוצים, אז למה אתה מספר לי סיפורים? כי החוק הזה... אז למה אתה מספר לי סיפורים על חוקים? זה לשקר את הציבור, החוקים האלה. אבל זה לא נכון, זה לא נכון. ברור שזה נכון. אני אגיד לך למה זה לא נכון, כי החוק הזה, בסופו של דבר, גם אם הרבנים, ברגע שהרבנים מסכימים לסנקציות כלשהם, גם בעתיד, זה פותח את הדלת. כן, אני רוצה פותח את הדלת, תשלים את המשפט. זה פותח את הדלת להמון חרדים שמסתכלים על הסנקציות שיש להם כיום. אני יכול להגיד לך, יש לי הרבה חברים, שאומרים, רגע, אני חרדי, אבל אני כבר במייל לא עובד, ואם אין לי רישיון נהיגה, ואין לי פה ואין לי שם, אז יאללה, אני אלך. שילכו לצבא. רגע, אני רוצה... שילכו לצבא, שיקחו את האוטובוס. בעולם אוטופי אני איתך. ברקו, יש גם... מי שרוצה לפתור את הבעיה הזאת, צריך להסתכל על הציבור החרדי, לא על הנהגתו, אלא על הציבור החרדי. אני מסתכל, מוריה, לא רוצה את כולם. ככזה שאפשר לדבר איתו ולנהל איתו שיח. אני לא רוצה אותם רק בצבא, אני גם צריכה, אנחנו צריכים אותם גם בכלכלה הישראלית. אני בעד לדבר, ובעד לעשות את זה בסלייסים. לא את כולם, אבל תראו משהו. אז אני רוצה לשאול אותך, יששכר, לנצל את שהותך כאן ואת היכרותך העמוקה עם המגזר החרדי. יש פער גדול בין הטקסטים של ההנהגה החרדית לבין מה שקורה ברחוב החרדי. יש הבנה בקרב אנשים בחברה החרדית, רבים, שאחרי 7 באוקטובר הם צריכים להתגייס, וגם יש שם, אני חושבת, הבנה שמחוסר לימודי הליבה לא רק אנחנו מפסידים, כלומר, בעיקר אתם מפסידים. אני מרגיש, אבל זה לא כזה חוכמה, כי אני מסתובב באזורים קצת יותר מודרניים בתוך המגזר החרדי, אבל אני מרגיש... אבל הם קיימים האזורים המודרניים האלה, והם הולכים ומתרבים. עם תום. אחלה תום שלנו, כן. שאני מרגיש בתקופה האחרונה שיש אלפי חרדים כמוני שרוצים שהבן שלי, אני רוצה שהבן שלי ילך לצבא, אני רוצה שהבן שלי ילמד לימודי ליבה. אתה רוצה? כן, אני רוצה. אתה רואה ברקו? ואני רוצה שהבן שלי... אז הוא יעשה את זה? כן, הוא יעשה את זה. אז זה מה שאני אומר לך. אתם לא רוצים להתגייס, אתם לא עושים, כי אם אתה רוצה, אז תלך. רגע, אבל שנייה, אני רוצה... הוא כן, אבל זה בודדים. אבל היא שאלה שאלה אחרת. אני יודע דבר אחד, שאני רוצה משהו בחיים, אני עושה אותו. אבל אני לא שואל את סבתא שלי וסבא שלי. אנחנו יודעים שהחרדים לא רוצים להתגייס. בדיוק. השאלה היא, אבל איך פותרים את הבעיה? מה? אני אומר לך היום, שהמפלגות החרדיות לא מייצגות אותי. אני חושב שאפשר לקדם הרבה פתרונות. אני חושב שכן. הדרך היחידה זה סנקציות. לא, זה צריך להיות תוכנית לאומית שמשלבת סנקציות, שמשלבת מסגרות, גם בצבא, גם בהכנה לצבא. יש מסגרות, יש החשמונאים, יש נצח יהודה, יש חרדים, יש מסגרות. המדינה צריכה לתמוך בגדול בישיבות הסדר חרדיות, במכינות חרדיות. אנחנו צריכים להכין מסגרות שירות לאומי. איתמר, אם אתה רוצה משהו בחיים, אתה עושה את זה. אל תספרו לי סיפורים, זה שקר. לא, אבל אתה לא יכול בוקר אחד. יש הרבה דברים לקדם. בוקר? כבר 20 שנה אנחנו משכנעים אתכם. בוקר אחד? אני מדבר, אתה לא יכול להגיד לילד בן 18 שגדל 18 שנה בטווח מסוים, והוא מתחנך בדרך מסוימת להגיד לו,
שמע, תוותר על הכל, העבירו חוק, תעשו את זה. הכל מתחיל מלמטה. אתה צודק, גם אני לא הייתי רוצה שיגידו לי תחזור בשאלה. יופי, אתה רוצה שבגיל 18 יגידו לך, תיכנס לישיבה, פתאום, בוקר אחד לא. ממש לא. אז למה? חינכו אותך לדרך מסוימת. אבל הגיע הזמן שכבר שנים מתחננים אליכם שתלכו לצבא. זה לא מהיום. טוב, אני מסכים איתך, אבל זה צריך לעשות בדרך מסוימת, וזה לא בטוח שזה הדרך הנכונה. צריך תוכנית לאומית לגיוס כללי של כל האוכלוסיות, אגב, לא רק חרדים, יש גם הרבה אחרים שלא מתגייסים, אבל צריכה להיות תוכנית כללית, לא חוק, אף אחד לא יגרוע אף אחד בפאות, בטח לא להיות קרבי. אם אנחנו רוצים חיילים קרביים, צריך לבנות את זה באהבה, בנחישות, עם הרבה דברים. אחרי 2.5 האחרונים, יש לך אמון בהנהגה החרדית, שוב, אני חוזר להנהגה, שלא תבוא לתוך המתווה הזה ותבלף את השקר את כולם ותחפש איך לערבב. בכלל, יש לי אמון. אגב, ולכן החוק הזה לא עובר. יש לי אמון הוא לא עובר כי הוא לא מחזיק אותך. יש לי אמון בציבור החרדי, ויש לי אמון בדרך שצריך לעשות. אוקיי, אני רוצה רגע לשמוע את שיר, ושיר, אני רוצה לאתגר אותך, ולהגיד לך, שתינו מן הסתם רוצות לראות חרדים משתלבים בצבא. בשביל שחרדים ישתלבו בצבא... יודעת כבר מה תגידי, על איזה חשבון זה בא. יש התאמות כאלה ואחרות שיצטרכו לעשות עבור אותם לוחמים חרדים. ואם אני ואת נגיע לצבא ונרצה אולי לשיר באיזשהו טקס, או אולי אפילו בלהקה צבאית, זה כבר לא יהיה בגלגול הזה, לא אני ולא את, אבל לרקוד ולפזז על הבמה. יכול להיות שעבור אותם חרדים, חיילים חרדים, זה יהיה בעייתי. ואם אתה רוצה, אל תזלזל בזה, כי זה אורח חיים. ולכן אני שואלת, האם את חושבת שהצבא גם צריך, אם הוא רוצה את אותם לוחמים חרדים אצלו, גם לבצע התאמות כאלה? תראי, אני חושבת שקודם כל, סתם, זה הצחיק אותי שאמרתם, לא צריך חוק, כאילו לכל האזרחים במדינה אין חוק כזה, וכל שאר האזרחים יש עליהם סנקציות כאלה. זה דיון חשוב, אני באמת חושבת, אני מודה שזה צריך לבנות תוכנית ולחשוב על זה. ברור שברגע שיהיו חרדים בצבא, מי שישלמו כנראה מחיר הן נשים, אבל, כמו שיש עכשיו גדודים חרדיים, בדיוק, זה לא יהיה בכל השבוע. צריך לחשוב איך עושים את זה. גם אני, בתור אישה חילונית, שמדברת על זכויות ונשים, אני לא רוצה להעמיד אדם במצב שבעייתי לו, אני לא רוצה לשים בפני מכשול. אבל אני חושבת שזה ראוי מאוד שהם יישאו בנטל, ושבצבא ימצאו את הדרך לעשות. אוקיי, ברקו רוצה לענות לי? בשנת 2026, בעידן המודרני, מה זה הם רואים חיילת רוקדת? מה זה? תגידי לי, מה, השתגעתם? על מה אתם מדברים? אני ממש לא השתגעתי. תגידי לי, אתם השתגעתם? למה בציבור שלהם הם לא רואים בחורות? למה הם לא נכנסים? התשובה היא לא. למה הם לא נכנסים עם האישה שלהם למיטה? הם לא ישנים? גם זה לא מה זה השטויות האלה? לא, הם לא נכנסים. אז איך אתם עושים 20 ילדים? לא, אני לא מבין, רציני, אני לא מבין את זה. מה עשיתם מנשים? אל תגיד לי. לא רדוד. מה אתם עושים מנשים? לא הבנתי. לא מבין. אל תצעק ואל תגיד לי מה עשיתם מנשים. כן, יש אנשים, יש אנשים שמקיימים אורח חיים מסוים. כמו שאני מכירה הרבה מאוד נשים שלא לוחצות יד לגברים או לא נוגעות בגברים, לא כי מישהו מכריח אותם, כי זה מה שהן רוצות. אז הן לא מסתכלות גם על גבר? יש כאלה שלא מסתכלות. תגידי לי, מה, אנחנו באיראן? מה אנחנו באיראן? מה זה מדינת הלכה הזאת? אנחנו מדינת ישראל, ויש פה יהודים שומרי מצוות, זה קשה לך להכיל את זה אולי. שאני עומד ורואה בחורה רוקדת, אז זה מצוות? ומי שרוצה לשמוע אותה. אני רוצה להגיד לך, זה לא נורמלי. זה לא נורמלי. שבן אדם רואה אישה רוקדת והוא אומר, זה לא בדת שלי? תגידו, השתגעתם פה? לא, אנחנו לא אלה שהשתגעתם. השתגעתם לגמרי פה. אתם לא נורמליים, באמת. אני קצת מזדהה עם ברקו, כי אני חושב, למה? אתה איתנו, אני ואתה מדברים, אתה איטיב עם מוריה ונשים, אתה בחללים חילונים. כן, מה הבעיה? אני לא מבין. מה הבעיה? סליחה שקטעתי אותך, אבל תראה איזה דוגמה יפה שאתה, מהתרבות הזאת, מהעולם החרדי, והנה, אני ואתה דיברנו לא פעם ולא פעמיים, ואתה פה, ואתה רואה... מה הבעיה? אני לא מבין. אבל אני רוצה להגיד משהו על אנשים שהם יותר אורתודוקסים. במשפט סיום. ברקו, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה צודק, כי כשהחרדי ייכנס לצבא, בסופו של דבר זה יתחיל בנשים, ואני אומר לך, אחר כך יהיה זמן לתפילות, יהיה מקווה, יהיה שעת לימוד, יהיו עוד הרבה תנאים שהוא דורש. אתה רוצה חרדים בצבא? למה בנצח יהודה אין את זה? יש. למה בחשמונאים אין? נו, אז מה הבעיה? והוא מתקשה אחר כך עם משימות מבצעיות, איזה מתקשה? אחלה לוחמים, איזה מתקשה? פנטסטי, אני משרת בנצח יהודה. נו, מה הבעיה? אחלה לוחמים. מעולה, אבל יש מחירים שאנשים משלמים. אתה יודע איזה מחירים יש? אני לא יכולה, סליחה. ברקו, תודה. אלר, מה נשמע?